אני רוצה לדעת עוד שצועק אל הגדוד ועוד מתחיל מחזור חדש. אני רוצה למצוא אני לחשוב ותמיות שירוק ולבן מפקסים עייפים שומעים הכל הסוהרים מחליקים רק רוצים הביתה להגיע רק רוצים הביתה להגיע. איזה טרנזישן. מתעייף בקלות מעמיס על עצמו כל המפצה מפחד בחלמה והגיע לומד בקיצור צוער מתעייף בקלות מתעצבן בקלות מעלה משפטים צורם לי גומתה לוקח קשה מלמרי במדס בקיצור מתעצבן בקלות אוי, איזה ארוך, אחי. וואו. סליחה, הפרעתי, שלא הגעתי, שהתעכבתי, שלא ידעתי, אוי כמה חבל אין ברירה, הארוז החנק אסטרגה, נקבע לניווט הבא, ארוחה. בדרך ראית אותי, את המרוזם בשקט, אוכל מגנזי מקולס, שאתה ששומר על הדלק, יד ליד בעזרת הולך, משחק קצת בתחום האפור, נבחן בלגיטי, אז אין מה לדאוג. מזמון! הגעתי, שלא הגעתי, שהתעכבתי, שלא ידעתי, אוי כמה חבל אין ברירה, הארוז החנק אסטרגה, נקבע לניווט הבא, ארוחה. מנגן דמעה אחרונה, אחרי שקיבלנו שבת, את הבית לא ראיתי שנה, זה מזמן השתגע, נולדה ארוחה מטופשת, אין לה כלום מבחירה נכונה, ולא שהחלקתי ומה קרה. סליחה, הפרעתי, שלא הגעתי, שהתעכבתי, שלא ידעתי, וכמה חבל אין ברירה, הארוז החנק אסטרגה, נקבע לניווט הבא, ארוחה. מהרגע שבו יצאתי קצונה, הכרתי חבורה מופלאה, וכך לא שקט, קיבלתי נ"ט, הגעתי לבה"ד 1. איזה שכונה, איזה שכונה, ויש לו סיפור
סיפור על איזה בחור גנב לקייזר את הפיצה, קרא לו מפגר, ואכל את הפיצה קלה. הוא כל כך שובר, הוא כל כך שובר. תנו לי לסיים כבר את הבעד הזה, תנו להרגיש את הרגע שבו נגמר המחזה. חלאס נמאס עכשיו, בא לי קקש. אתה גם מוכר רגוע, טפש כל שבוע, תנו להגיע לקקש, לקקש, לקקש. אנחנו נצטער על זה. אני יושב עכשיו קרוב לגנצו, מנסה למצוא משהו משהו בצד, על הדרך שוב חולץ הנעליים, מנסה למצוא משמעות להפעלה, כן אני יושב שם חושב, והמחץ להפיץ עליי אוהב, את המשפט הבא דרך המגיעה, פלוגה פלוגה של אווירה, נגמר, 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 נגמר. ובדרך שיצאנו אל הבית, אז עצרנו במקדונלדס בפינה, ואנשים שם הסתכלו מחאו כפיים, עד שהבנתי נתן לנו שבת. נגמר, נגמר, נגמר. עכשיו אפשר לבנות שנתיים ארבע, ועוד רגע נסו בהאשמה, בטקס כבר נשמע את הכפיים, והדלתות כבר פותחים מהבמה, ואם שומעים מחפשים, פלוגה לא נמצא בחיים, ומבטיח לחזור לכאן יותר, וזה ייצור רפורמי וגייפר. נגמר, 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 נגמר. תעזבו טלפונים, אמר לי לבד. יש בסיס אחד על יד מצפה רמון, שם עדיין מהומה מתחוללת, כי צוערים שם משגעים את המפקצים, ולתמרים מחכים מתבדלים. נגמר, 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 נגמר.